רשת אלחוטית של בזק, בגדול, ומאפשר לך לזוז. בקפיים, בקפיים, תנו לקצב לעיניים, תנו לקצב לרגליים, והקבע נעליים. עוד סיבה להצטרף למהפכת הרשת האלחוטית של בזק. מצטרפים לאינטרנט במהירות של 4 מגה למשך שנתיים ומקבלים ווי, קונסולת המשחקים שמטריפה את העולם במחיר מדהים. אז התקשרו עכשיו ותתחילו לזוז. בזק, הכי טוב בבית.